די, הוא הרס הקו, נמשך הגילוי. באצילוס, מה למאצילוס? כתוב שמאיפה הקו בא, הקו בא, יועצים, זה. וחוזר והייר, שורש הקל עם רשים, רשים זה הלם, אין שם שום דבר. זה הלם כך, נשאר רשים, אין שם אור, הגילויים זה הקו. אבל ברשים יש מיילה, שלא ינוג בו הצמצם. מה היה הסיפור שם? אור הסוף מה לכל החולל, וסילק אור הגוד לרצת, ונשאר רשים. מה שנשאר, אז שם אין צמצום. זה נשאר מה בלי גבול. אומרים זה רק רשים, אבל הצמצום לא נוגע שם. הקו מהיר, רשים שם יש לו חיסון ומעלה, החיסון היא שבהלם. זה כמו אותיות, כן? באותיות, אלתרבה הוא כותב את המיימר, כן? ואנחנו לא אומרים את המיימר. אנחנו נמיים את המיימר כמו שאלתרבה לומד את המיימר. אבל באותיות יש הכל, באותיות יש פה הסכולה מאוד עמוקה, ומשיך יבוא אלתרבה יגיד לו שיר, הוא יגיד לו שיר בגיד התוירה, אנחנו נשמע שם דבורים נפלואים מה שיש פה. זה הכל בתוך המילים האלה. המילים מסתירים, אין שום, באויסטייס זה אויסטייס, זה אויסטייס. ילד קטן, בוא נגיד, לא נדבר, נדבר רמה יותר פשוטה. אדם מבוגר לא מתואר, ילד קיצח לא מתואר. אני אגיד לך, מה יש פה? נו, זה נקרא לך אלף בייס פה. יש לו פה בסידור כתוב אותו דבר. אבל זה לא נכון, פה יש אסכולה עמוקה. אבל מה? זה אותיות. אז אותיות הם בעצם, זה הרשים. הרשים בגול אין שם שום דבר. בגלל זה שורש הקיילה. אבל למעשה ברשים יש מיילה. כי הצמצם, לא יש שם צמצם בכלל. זה מה שנשאר בלי גבול לפני הצמצם. מה שהקו עובר את הצמצם,